קובי סינדלובסקי, מנהל הקבלה בקלאב הוטל, שלום לך. שלום, צהריים, אחר צהריים טובים, אורן. אתה מהבריכה שלכם במלון, נגמר אוגוסט, יש שם עוד כמה ילדים, חזרו ללימודים בעיקרון, מה המצב התפוסה אצלכם? התפוסות, כוחן אורן, ממשיכות להיות גבוהות. אנחנו כרגע בסביבות ה-80%, ואנחנו מצפים לגמור את החגים עם 90% תפוסה. עם ישראל ממשיך להגיע גם בלי ילדים, זוגות, בהמוניהם. מלון כמו קלאב הוטל, בלי התקהלויות, אתה יודע, גם בתור לקבלה אתה יכול לראות את זה כשאתה מגיע בצ'ק אין, בצ'ק אאוט. זה אפשרי להתנהל במלון שמאכלס כל כך הרבה אורחים? בהחלט אורן, הכל אפשרי. קלאב הוטל זה המלון עם 6 בריכות, ולכן הכי גדול בארץ, לכן השטח שלו הוא עצום ומונע התקהלויות מלכתחילה. בימי הגאות אנחנו מפצלים את מוקדי הקבלה ופותחים למעלה מ-20 מוקדי קבלה במקומות שונים, כולל באודיטוריום, בשביל לשמור על כל ההנחיות של התו הסגול. אבל מי כמוך מכיר את הנופשים הישראלים, אתה יודע, אנשים מפרשים את ההנחיות לעצמם, בהרבה מקרים הם יקשיבו להנחיות, האלה מקשיבים עכשיו להנחיות? זה נכון, תמיד יש את החריגים, אבל החריג הזה הוא אחוז נורא נמוך, זה נורא מעט. רוב האזרחים באמת נשמרים ומקפידים על כל הנחיות התו הסגול. ויותר מזה, אתם מארחים להופעה בערב את עידן רייכל. שם לא אמורה להיות התקהלות, גם כי הוא הרי אחד שמקפיד על ההנחיות. בהחלט. אנחנו הערב ממשיכים למעשה את סדרת ההופעות שלנו של עידן רייכל שתימשך עד אחרי פסח 21. כל ההופעה מנוהלת על פי הנחיות התו הסגול, עם קפסולות ברקע, עם מרפסות מופיעות. יש 400 איש בקפסולות למטה בבמה. מרפסות שצופות לבמה גם כ-400 איש. אנחנו הראשונים שיצאנו עם זה בניגוד לבתי מלון אחרים. הראשונים שהתחלנו עם הקונספט הזה רגע, עוד שאלה, שאלון, את ממש במילה, אם יבקשו נגיד לסגור את הבריכות ואת חדרי האוכל, זו גזרה שתוכל לעמוד בה? שאתם? זו גזרה תהיה מאוד כואבת, עובדים יאלסו לצאת לחלט, אך צריך לזכור, קלאב הוטל הוא מלון סוויטות, מאובזר עם מטבחונים, לכן אנחנו יכולים לעמוד בגזרה של סגירת חדרי אוכל, ולמעשה האורחים יוכלו להכין בחדרים שלהם. להזכירכם, בגל הראשון אנחנו המלון היחיד שהיינו פתוחים בארץ, והמשכנו לארח כל מי שחפץ בכך. קובי סינדלובסקי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, אורן.